חברת קרמית מיסטר פיקס מקבוצת אינרום תעשיות, הממוקמת באזור התעשייה קיסריה, הינה החברה המובילה בתחום ייצור תשומות לענף הבנייה בישראל. החברה נוסדה בשנת 1946 ומאז זוכה למוניטין רב, הודות למגוון מוצריה האיכותיים, חדשנותה הטכנולוגית, שמירתה על הסביבה והקפדתה על בקרת איכות חסרת פשרות. מפעל הטיח של קרמית מיסטר פיקס הינו מפעל הטיח הגדול ביותר בתחום בארץ. המפעל נמצא תחת בקרה קפדנית ותקני איזו 9001. מוצרי החברה עוברים בדיקות מעבדה, עומדים בדרישות הסטנדרט האירופאי המחמיר ומכון התקנים הישראלי, והינם נושאים תווי תקן ותו ירוק. החברה חותרת למצוינות וממשיכה לפעול במרץ כדי למצב את מעמדה המוביל, תוך ניהול שיתוף פעולה מתמשך עם חברות בינלאומיות מובילות, ארדקס ונאוגארד, הידועות בפתרונותיהן הייחודיים. הכירו את מפעל הטיח הגדול ביותר בארץ. כאן מייצרים טיח איכותי ביותר. ייצור הטיח מתחיל בגריסה של אבן טבעית, עובר תהליך של ייבוש וחלוקה לפרקציות עד קבלת מוצרי טיח למגוון רחב של שימושים. מוצרי הטיח מיוצרים על פי ידע וניסיון עשיר של חברות אירופאיות מובילות בטכנולוגיה ייחודית המותאמת לתנאי האקלים בישראל. הטיח איכותי ומתאים לעבודה בבנייה רוויה וצמודת קרקע ובתעשייה ומסחר. מוצרי הטיח נושאים תו ירוק ועומדים בדרישות התקן הישראלי. במהלך כל שלבי הייצור נשלחות דגימות למעבדה ממנת הייצור לסדרת בדיקות איכות והתאמה. לאחר האישור הסופי של המעבדה, התערובת המוכנה משוגרת אל מפעל האריזה בסקים ואל מיכלית צובר המספקת את הטיח בתפזורת אל הסילוסים הממוקמים באתרי הבנייה. הטיח מבוקר, מאוחסן בסילו ושומר על תכונותיו לאורך זמן. מערכת המחשוב והרובוטיקה במפעל החברה מאפשרת דיוק ואחידות, הגדלת התפוקות ועמידה בביקושים היומיים. טיח הגבס של קרמית מיסטר פיקס מיוצר במפעל חדיש בטכנולוגיה אירופאית המספקת מענה לכל צרכי השוק. החברה מייצרת מוספים לשיפור תערובות צמנטיות על בסיס SBR. מגוון מוצרי הרובע מיוצרים על פי ידע ותקן אירופאי CG2 ומתאימים לדרישות התקן הישראלי 1661. מוצרי הרובע מיוצרים במספר רב של גוונים התואמים לעריכים ולאבן בשלל צבעים. האריזה מתבצעת בקווי ייצור רובוטיים אוטומטיים ללא מגע יד אדם. תהליך ייצור החומרים מתבצע תחת בקרת איכות קפדנית ובתנאי מעבדה, תוך התאמה לדרישות האיכות של התקן הישראלי. חברת קרמית מיסטר פיקס מספקת מערכות שיגור מתקדמות מסוגן, המאפשרות את שיגור תערובות הטיח לבניינים רבי קומות. אספקת טיח רצופה מבטלת את השימוש במנוף, ובכך חוסכת בלוגיסטיקה, כוח אדם וזמן עבודה יקר. אספקת תערובות צמנטיות וגבס בתפזורת מונעת שימוש במשטחי עץ, אריזות נייר וניילון, ובכך שומרת החברה על סביבה ירוקה ובריאה יותר לכולנו. בארץ נבנות אלפי יחידות דיור מדי שנה. חברת קרמית מיסטר פיקס מספקת קשת מוצרים למגוון רחב של יישומים באתרי הבנייה בישראל. טיח הגבס לבן ואיכותי ומשווק בסקים ובסילו. הטיח ניתן ליישום על מגוון רחב של תשתיות. היישום קל, נוח, מהיר ומבטיח מראה קיר אחיד וחלק במיוחד. הטיח הטרמי מיועד לבידוד המעטפת החיצונית והפנימית של המבנה. הטיח מאושר על פי תקן 5075 ותקן 1045, בעל תו תקן ותו ירוק. הוא ניחן בסגולות רבות כגון חיסכון בצריכת אנרגיה ושמירה על סביבה ירוקה. טיט לריצוף 181 ניתן ליישום על גבי חול מיוצב וסומסום שטוף המהודק היטב לתשתית. החומר משוגר ישירות אל קומה בגובה של עד 90 מטר, ובכך מאפשר שימוש מופחת בזמן מנוף ואת רציפות העבודה באתר, הספקי עבודה גבוהים והכפלת התפוקה תוך הקטנת התקורות באתר. המדות המתפלסות
משמשות כתשתית להדבקת קרמיקה, הנחה והדבקת פרקט, שטיחים, PVC וציפוי אפוקסי. מוצרי איתום חד-רכיבי ודו-רכיבי על בסיס מלט אפור ולבן. חומרים אלו מתאימים למגוון פתרונות איתום, חדרים רטובים, מאגרי מי שתייה, בריכות שחייה, מרפסות, איתום קירות בשיטת ברנוביץ' ועוד. הדבקת אבן לפי תקן 2378 חלק 4. החברה מספקת מגוון רחב של דבקים גמישים במיוחד, המתאימים ליישום על גבי טיח צמנטי, קירות בטון ועוד. הדבקים מיוצרים על פי מרשם ייחודי בסטנדרט אירופאי מחמיר, העומד בכל דרישות התקנים הישראלים 1555 ו-4004, לרבות תקן 2378 לחלקיו, להדבקת וקיבוע עריכי אבן טבעית לגובה רב. החברה מייצרת בקווי ייצור חדשניים מגוון רב של מוצרים איכותיים לקשת יישומים רחבה, בהתאם לדרישות וצרכי השוק. מוצרי טיח, חומרי איתום, דבקים, מוספים, מלטים מיוחדים, ציפויים וחומרים לבטונים. מודעות אקולוגית גבוהה והגנה על הסביבה הן נר לרגלי החברה בכל המוצרים אותם היא מייצרת, והיא מקפידה על כך לאורך כל תהליך הייצור. חברת קרמית מיסטר פיקס רואה בלקוחותיה שותפים מלאים בבניית עתיד טוב יותר וירוק יותר. לקוחות החברה נהנים משיתוף פעולה הדוק וארוך טווח, מתן פתרונות ומענה מהיר לצרכיהם ולשביעות רצונם המלאה, תוך ליווי והדרכה באתרים השונים. החברה מספקת מגוון רחב ועשיר של מוצרי גמר מגוונים לכל חלקי הארץ, במשאיות ובמיכליות, תוך 24 שעות מיום ההזמנה, ממטולה עד אילת. החברה פעילה במאות בתי עסק לחומרי בניין ובמאות אתרי בנייה ברחבי הארץ, הבונים באמצעות מוצרנו אלפי יחידות דיור, בתי מלון, מסחר ותעשייה. לך על בטוח, מיסטר פיקס.